Ken? לשלם להם את התמורה, לא בבת אחת, אלא בתור תשלום רנטה לכל ימי חייהם. וכך עשו, והעסק נעשה בהיקף די גדול, של כמה מיליונים מרקים, גרמנים, ומספר מסוים של יהודי גרמניה עשו זאת, בדרך, באמצעות העסק הזה, אפשרו להם להגיע ארצה וליהנות מהתמורה שקיבלו, והגרמנים חזרו לגרמניה. טוב, הנושא השני שרצינו לדבר עליו היא כיצד למעשה השתקף המצב של יהודי גרמניה בהיותך באנגליה ב-1938-45. כן. אם אני מנסח נכון את השאלה. זה נושא די מעניין. נושא שנוגע באופן ישיר לגורלם של יהודי גרמניה, שהצליחו לברוח לאנגליה. כאן יש לציין שלעומת המדיניות הבריטית של הגבלות חמורות, יותר חמורות משנה לשנה בארץ ישראל, הם היו די ליברליים במדיניותם להציל יהודי גרמניה ולהרשות להם לקלוט באנגליה. מה זה ליברלים? ליברלים, אתן לכם דוגמה, כמה דוגמאות. אני עליתי ארצה, כפי שציינתי בפרק קודם של הרעיון, לארץ ישראל במרץ 1938, ונשלחתי יחד עם אשתי ללונדון למילוי תפקידים מסוימים שציינתי. את הוריי לא יכולתי להציל על ידי סרטיפיקט לארץ ישראל, ובהתחלה 39 קיבלתי גלויה מאמי, שממנה אני ראיתי שיש סכנה גדולה להוריי על ידי הנאצים. עם הגלויה הזו הלכתי להום אופיס וביקשתי מהם ויזה, הוצאת ויזה מיידית להוריי. הוכחתי להם שמצבי הכלכלי די מבוסס, אין סכנה שהם יהיו על קופה ציבורית, ובמשך כמה ימים קיבלתי מהם את הויזה. הם הגיעו? דוגמה אחת. דוגמה שנייה. האנגלים היו מוכנים להוציא ויזות לצעירות יהודיות שהיו מוכנות לשרת בתור housekeepers, עוזרים בבית, בבתים פרטיים, במוסדות וכן הלאה והלאה. ולא שאלו הרבה שאלות, ולכן מה אנחנו עשינו, אני והרבה יהודים גרמנים באנגליה. כל כמה חודשים אנחנו ביקשנו ויזה לפלוניה, למרות לא הכרנו אותם אפילו. החלפנו כל כמה חודשים את העוזרות. ובדרך הזו, שזה היה באופן גלוי גם להומוביס, יכולנו להציל מאות יהודיות מגרמניה. עד היום האחרון, עד שסגרו את הגבול בפרוץ המלחמה בקיץ 39. לכן אמרתי מדיניות ליברלית. פרצה מלחמה, לרוב היהודים בגרמניה, כולל אלה שכבר עזבו את גרמניה ב-33 לאנגליה, לא היו עוד פספורטים בריטים, או שהיה להם דרכון גרמני, or he might use staples ובכלל בלי שום לאום. זה יצר כמובן פרובלמה קשה מאוד, ושבאופן טכני הם היו גרמנים והם היו enemy aliens. גם היהודים מגרמניה וגם יהודי אוסטריה, לא יהודי צ'כיה, יוגוסלביה, פולניה, אבל יהודי גרמניה ואוסטריה. או בסוף 39 הקימו האנגלים בתי דין, ברוב הם שופטים שחזרו מהפנסיה, לבדוק כל אחת ואחת אם הוא ראוי לאימון, אם הוא יכול לקבל תעודה שהוא חופשי, או שהם חשודים וצריכים להעבירם למחנות ריכוז. באנגליה. באנגליה. הרוב קיבלו תעודת קשה. עכשיו, באה התקופה הקריטית במאי 40, עם סכנה של פלישה של הגרמנים לאנגליה, שכפי שידענו עכשיו באמת הייתה קיימת תוכנית כזו אצל היטלר, וזה היה תקופת בהלה, בהחלט תקופת בהלה באנגליה. ואחד האמצעים שלקח את ההום אופס היה ביום בהיר אחד להעביר את כל ה-enemy aliens האלה מלונדון ומכל המקומות האלה שבגילם מגיל 18, אם אני טועה, עד 65 למחנות ריכוז. חוץ ממקרים בודדים שיכולים מאוד וכן הלאה וכן הלאה. אני הייתי ביניהם, שלמרות שהייתי ארצה, אבל לא היה לי עוד דרכון. והייתי 3 שבועות במחנה בהייטן מליברפול. הניסיון היה מעניין ביותר. נתנו לנו חופש לארגון, למשל, יכולתי יחד עם ציונים אחרים לארגן אספת עם בין הגדולות ביותר שאני אי פעם ארגנתי, של אלפים ואלפים, אספה ציונית. במחנה היו יהודים, לא יהודים, קומוניסטים, נאצים, כולם. ויום אחד הופיע... נאצים בואי ממש היו שם. ממש. וכאן אני יכול לספר שביקשו ממני לעזור להם למצוא אותם. כן, אמרתי. מצאתי אותם, דיברתי על זה, כביכול קומוניסטים וכן הלאה והלאה. יום אחד גורל בלתי נשכח. הופיע חברת House of Commons MP, אלאונור רספון. אלאונור רספון. R-A-T-H-B-O-N-E. MP for the universities, Oxford and Cambridge. היא הופיעה שם, ובאופן אייר מיטינג היא דיברה על המדיניות הבריטית כלפי ה-enemy aliens. מאיזה מפלגה הייתה? בלתי מפלגתי, MP for the universities. והיא אמרה לא פחות ולא יותר. כמה מהם שעשו מה שעשו לכם צריכים היו להיות כאן, ואתם חופשיים. ושאתם הידידים האמיתיים של העם הבריטי במלחמתה נגד הנאצים. היה outcry בכל העיתונות הבריטית על המדיניות של הממשלה כלפי ה-enemy agents, ולאט לאט כמעט כולם שוחררו, ואלפים ואלפים מהם מיד התנדבו לצבא הבריטי, לפיוניר קור, אחר כך ליחידות אחרות. אחרי שחרורים מהמחנה, אני ועוד שניים-שלושה אחרים שהיו יחד איתי, היו פעילים בארגונים מרכזיים בגרמניה. דוקטור ולטר ברסלאו היה המנכ"ל של היודש גמיינדה בברסלאו. ברסלאו? ברסלאו. אדולף שוייר היה נציג של האורתודוקסים ביודש גמיינדה, וכמה ציונים. אנחנו החלטנו להקים ארגון של יהודי גרמניה ואוסטריה ואנגליה, כדי להגן על האינטרסים שלהם. ויסדנו ארגון שעוד כיום קיים, בשם Association of Jewish Refugees באנגליה. מה אנחנו עשינו שם? אנחנו פעלנו בשטח הפוליטי, בשטח הסוציאלי, בשטח הכלכלי. אני באופן מיוחד פעלתי בשטח הפוליטי. מה פירוש הדבר? היה קיים אז ארגון שני של אנשים שבאו מגרמניה, הרוב לא יהודים, אבל גם כמה יהודים. כפי שאנחנו למדנו, כולם או רובם קומוניסטים, והם הקימו ארגון דויטשר קולטורבונד, שהיה ידוע לנו אחר כך היה רק פרונט אורגניזיישן של הקומוניסטים. כל הפוליטיקה שלהם היה להגיד לאנגלים, צריך ללחם נגד היטלר, ואחרי הניצחון אנחנו רוצים לחזור לגרמניה ולהקים גרמניה אחרת. כמובן, הם חשבו על גרמניה קומוניסטית. היה אז נאיביות מסוימת, אפשר להגיד, בחוגים פוליטיים באנגליה. לא ידעו או עברו על זה בשתיקה שהם קומוניסטים. באיזה שנה זה? והיה... באיזה שנה? 41, 2, 3... אבל זה כבר היה לאחר שהרוסיה הייתה במלחמה. כן. וכמובן היה גם כן, טוב, אנחנו נתנו לפליטים... אנחנו הצלנו אותם, אבל אחר כך הם צריכים לחזור הביתה. אחרי המלחמה. אחרי המלחמה. ואחת השיחות, אנחנו הרגשנו בזה שאמרו לנו גם כן, אתם תחזרו הביתה. מי זה? MPs ועיתונאים, אנשים שמטפלים ותשקיעים. אנשי ציבור בריטי. אנשי ציבור בריטי. אז אנחנו החלטנו לעשות פעולה נגדית. והצלחנו לקבל הזמנות ל-Committee for Refugees at the House of Commons and House of Lords. היו קיימים. כן. ולמזלי, יושבת ראש של אחת הקומיטיס היה אליאנור רספון, שאני הכרתי עוד והזכרתי במחנה. אותה MP... הלכתי אליה. זה אותה MP מאוקספורד קמברידג'. הלכתי אליה, אמרתי, גברתי, תרשי לי להופיע בקומיטי שלך. להגיד את דבריי. כן, ברצון. והיא סיפרה כמובן, גם כן אנחנו דואגים לכם, ואחרי המלחמה אתם... חוזרים לגרמניה. אז כשהיא אמרה זאת, אמרתי לה, גברתי, אין לה לא לאן לחזור לגרמניה, לבית הקברות, לנאצים ולא נאצים. לא נעשה את זה בשום אופן. אני במקרה, יש לי מולדת חדשה, זה ארץ ישראל. אבל לרוב, יש להם מולדת חדשה, אנגליה, גרמניה לא קיימת בשבילנו. אז היא נבהלה, אז אמרה, למרות זאת, תופיע. עשיתי זאת. ואפשר להגיד ששברתי את הקרח, פתחתי את עיניהם. קודם כל, הם לא הבדילו בין יהודים ולא יהודים, דושה קולטורבון וזה, אנשים נחמדים, כולכם, אבל תחזרו הביתה. בעצם לא רצו אותנו כמובן, ברור. פעולה פוליטית שנייה, עד תאריך מסוים, הצבא הבריטית לא קיבלה יהודים שנתידתם היה גרמניה. רק קיבלו אותם לפיוניר קור. שכבה מיוחדת שכולם ידעו מה זה, זה אלה הם האליאנס, זה רב היהודים. ועל ידי פעולה פוליטית הצלחנו לשבור גם זה, וקיבלו אותם לא רק לפיוניר קור, אלא לכל השכבות שהם רצו להתנדב להם. מעניין שגם פה בארץ בהתחלה גייסו יהודים רק לפיוניר קור. נכון, בדיוק תופעה פרללית. סוף סוף זה היה אופס ש... אנשים שאי אפשר לסמוך עליהם. ואז הופיע, אני זוכר, משה שרת, שתוק, אז הוא... אז התייעצתי איתו, הוא אומר, תמשיך בזה, זה יעזור לנו גם כן אולי. אז לכל רג'ימנט בריטי היה גם רג'ימנט שתפקידם לא ללכת לחזית אלא לשחרר חיילים יותר צעירים לחזית ולהישאר באנגליה. לצורך שמירה, לצורך הגנה, גם אינטליג'נס וזה, לא קיבלו יהודים בגרמניה. ואחרי מאמצים די ממושכים, אני הצלחתי גם בשטח זה, ואני הייתי היהודי מגרמניה הראשון שהתקבל בהום גארד רג'ימנט. אותו הדבר ב-ARP, בכל היחידות ש-ARP, Air Raid Precaution Services. אז זה היה מסוכן מאוד, בלונדון לאחר הבליץ, אתה צריך היה לעמוד על הגג וזה, אבל הלאה והלאה. ואנחנו כולנו התנדבנו. ועל ידי זה אנחנו שינינו מקצה לקצה את העמדה שלנו, בעיני הבריטים, בעיני עמך, והארגון הזה קיים עד היום. אוקיי? זהו. עכשיו נעבור לכמה שאלות נוספות שאני הכנתי להיום. שאלה ראשונה, האם חל שינוי אצל הציונים בנושא הגגן ארבעי בגרמניה אחרי עליית הנאצים לשלטון? אני מניח שלפני עליית הנאצים לשלטון ציוני גרמניה לא היו מעוניינים בגגן ארבעי בגרמניה. זאת אומרת, בטיפול ובעיסוק בנושאים של קהילת יהודי גרמניה. האם חל שינוי אחרי זה? השאלה שלי ברורה? ברורה מאוד. ברורה מאוד. אתה נוגע בשאלה היסטורית ציונית בגרמניה. לא נכון היה להגיד, הציונים בגרמניה היו בדעה, כולם בדעה אחת בנוגע התעסקותם בקהילות. היו כל הזמן שתי דעות בזה. הדעה אחת, תחת מנהיגות של קורט בלומנפלד, הוא היה בהחלט נגד כל פעולה ציונית בקהילת גרמניה. ושהוא טען, זה רק גוזל כוחות שלנו לפעילות שלנו הציונית העיקרית. לא רוצים לעשות את זה. ולא היה אכפת לו שמישהו אחר יש המנהיג? והיה דעה אחרת, תחת מנהיגותו של עורך דין קליי. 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 K-L-W-E. איש ברלין. איש ברלין. כן. הוא היה בסקולה אחרת, והוא הכניס ציונים. עורך דין. עורך דין. כן. בדור קצת יותר מבוגר מבלומנפלד, הייתי אומר 10-15 שנה יותר. והוא הכניס ציונים לעבודה בקהילות גרמניה, בברלין ובפרנקפורט והלאה והלאה. אפשר להגיד כאן שהקהילות בגרמניה, באופן מיוחד בברלין ובפרנקפורט, היו עד 33 אנטי-ציונים מובהקים. מובהקים. סליחה, אני וגם... רוצה, סליחה, רק שנייה. ההגדרה קהילה, מה זה כולל? זה ה... זה יהודische Gemeinde, ברלין, פרנקפורט, זה היה גוף יורידי עם סטטוס, מוכר על ידי שלטונות גרמניה. כסטטוס יורידי, כל חבר בגמיינדה צריך לשלם מיסים לגמיינדה. אז יש הבדל גדול בין קהילות באנגליה, נגיד. זה לכן אני שואל עוד פעם. כן, הבדל גדול מאוד. כן, כי זה סטטוס חוקי. סטטוס חוקי. זה לא שייך לזה אם אתה חבר בבית כנסת זה או בבית כנסת אחר. לא. היו יהודים חברים ביודשי גמיינדה בברלין שאף פעם לא הלכו לאיזה בית כנסת שהוא. יודשי קולטוס גמיינדה. יודשי גמיינדה, לא גמיינדה. אוקיי, נחזור לעניין של... ניגודים די חזקים עד כדי כך שאמרו, הם ציונים של המייניקשטרסה, הם ציונים של הגמיינדה. לפני 33. לפני 33, ואני אומר, זה המשיך גם אחר כך. זה המשיך גם אחר כך, הייתי אומר, לכל הפחות עד 35-6. 35 זאת אומרת בעצם חוקי נירנברג. חוקי נירנברג. משך החרפת השלטון הנאצי והפעולות של האנטי-ציונים, האנטי-יהודים. נשאלת השאלה למה זה השתנה. אתה מרומז על כך שב-35-36 יחל גם אצל הפולוורס של קורט בלומנפלד איזשהו שינוי, שהציונים התחילו לעסוק יותר בגטארבייט ולעסוק יותר בקהילות. לא, לא אצל ציוני מייניקשטרס, שאני הייתי גם אחת מהם, אלא בצד השני, אצל אחרים, שעד אז לא שיתפו פעולה איתנו, ולאט לאט מ-35-6 באו אלינו ולדבר על הפרובלמות וזה. אבל היות הציונים כולם היו מיוצגים ברייסטאג, זאת אומרת שהיו מוכרחים להשתתף יותר בענייני קהילת יהודי גרמניה. טוב, זה דבר אחר, אבל הם באו אלינו להתייעץ איתנו על ענייני הקהילה, יהודי גרמניה, פרובלמות שלהם, וזה משעת עד אז לפני זה לא עשו. מי האנשי כלי? כן. נשאלת השאלה אם הציונים בכל אופן לא השתתפו יותר אחר כך כולם בבעיות היומיומיות של יהודי גרמניה. 35, 36. לא הבנתי את השאלה. אני אומר, האם החרפת השלטון הנאצי לא גרם לכך שגם ציוני מיינגשטראזה השתתפו ביתר פעילות בחיים של הקהילה היהודית בגרמניה? לא. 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 אנחנו התרכזנו בעבודה שלנו, שאנחנו חשבנו שזה התרומה החשובה מאוד, החשובה ביותר שאנחנו יכולים לתת לבעיות של היוונית. אני אשאל שאלה אחרת שגם כאן רשמתי אצלי. מעניין אותנו לדעת את הדבר הזה. האם אצל אנשי הצנטרלפריים, שהם היו משוכנעים עד כמעט 33, שסוף האמנציפציה לנצח, זה היה הבסיס האידיאולוגי שלהם. כן, כן. האם, ולפתור בדרך זו את בעיית יהודי גרמניה, האם בקונספט האידיאולוגי שלהם חל שינוי אחרי החרפת השלטון הנאצי בגרמניה? בעצם לא. או הם חשבו או שהם חשבו, יעבור הזמן והכל העניין ישתנה. בדיוק ככה. בדיוק ככה. שינוי אידיאולוגי לא היה. עד הסוף הם היו משוכנעים על צדקתם באידיאולוגיה שלהם, שזה התופעה הנאצית, תופעה זמנית, וצריך איכשהו überleben, ואחר כך להמשיך עם הגרמנים הטובים. זה מעניין מאוד. זאת אומרת שהקונספט הציוני לא פעל. לא. לא. לא פעל. מה השינוי היחיד אולי היה שבצנטרלפארין מחקו, אם לא באופן רשמי, אבל בלי להזכיר את הסעיף האנטי-ציוני, ומופיע במסרעות שלהם גם סעיף על חשיבות של ארץ ישראל ליהודי העולם וזה וזה, זה השינוי, אבל לא האידיאולוגיה של האמנציפציה וצריך להילחם נגד תופעות אנטישמיות, אבוורפאלצים, אנטיסמיטיזמוס, זה היה עוד ממשיך. עכשיו שאלה שקצת קשורה לזה. אני יודע שרבים מיהודי גרמניה הרגישו את עצמם מבחינה אמוציונלית גרמנים. אהבו את גרמניה, הנוף הגרמני, ההיסטוריה הגרמנית, גבעת המריין, etc. אתה מדבר על יהודי גרמניה או ציוני גרמניה? על יהודי גרמניה. על יהודי גרמניה. על יהודי גרמניה. תראה. האם בעניין זה, בכל הקשר הנפשי, כי אם אני קורא את היומנים של יהודי גרמניה, לא רק שהם ראו את עצמם גרמנים מבחינה אידיאולוגית, הם חשו את עצמם גרמנים מבחינה נפשית. האם האנטישמיות הנאצית הזאת היא זעזעה את אמונתם של מרבית יהודי גרמניה שכך הרגישו? אני יודע שגם ציונים רבים הרגישו כך. בוודאי. תראה, זו שאלה מורכבת מאוד. זו שאלה פשוטה, התשובה מורכבת. כן, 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 מורכבת מאוד, ועלינו מאוד להיזהר לתת לשאלה הקצרה תשובה פשוטה. צריך להיזהר. אני אשכח שרוב יהודי גרמניה היו גרים בגרמניה דורות דורות, כמה מהם מאות שנים. נכון שעד לתקופת האמנציפציה שמצד היהודים התחיל במוזס מנדלסון, או מצד השלטונות הגרמניה בחוקות של הרנברג ב-1812 שהכירו ביהודים בתור אזרחים שווים בפרוסיה. היו יהודים שגרו בגרמניה, אבל על יד הגרמנים, בגטו או לא בגטו. אבל החל מסוף 1818, ובוודאי אחרי החוקים האמנציפציה, יהודים יותר ויותר השתתפו בחיים התרבותיים, חברתיים של גרמניה כולה. לא רק זה, אלא